הכנסייה שלנו. כן, זה הכנסייה של הקפוטים. אנחנו הבאנו את זה. את המנהגים שלנו לפה. כל המנהגים שלנו הם פה. לא, זה המנהגים שלנו. אנחנו שולטים פה, אנחנו הבאנו את זה. עוד מקהיר זה היה אצלנו במצרים. נכון, אנחנו הבאנו את המנהגים במצרים, ואז הם הגיעו לפה, לכנסייה. זה אנחנו הבאנו אותם, אנחנו בנינו את הכנסייה. זה המקום הקדוש שלנו, זה האדמה שלנו. זה לא שלנו. שייך לנו. אתיופים. בוא נעשה חוזה. שזה יהיה של שתינו. שלא נתווכח עליה. בוא נחתום על החוזה. מעכשיו זה של שתינו. שתי העדות שלנו יכולות לבוא לפה, להתפלל לפה. קדוש לשתינו. קדוש לשתינו.